לכבוד השנה החדשה, החלטנו לעשות הרמת כוסית מיוחדת לכל החברים והפעילים בויגן פרנדלי. פשוט להגיד תודה על כל העבודה המדהימה שכולנו עושים במשך השנה. קצת ליהנות, שיהיה לחיים. ויגן פרנדלי בשבילי זה כאילו היפ, פאן, מגניב. עשייה ולאב. שאפשר להיות טבעונים בכיף ובטוב ובנועם. טבעונות על הצד הטוב ביותר. כאילו טבעונות מיינסטרים, זה מה שעולה לי בראש. זה מרגיש לי כמו איזה מיקוד של טוב טהור מרוכז אחד בעולם שנועד להפיץ שמחה. שלט חוצות היה מדהים. מנצה מזון, כאילו אנשים צריכים שיהיה להם קל. דרך העיניים שלהם לדעתי זה קסום ומטורף. שמעתי שעומד להיות לוביסט בכנסת, שזה מטורף, והסימון מוצרים סופר חשוב. הכל מדהים, כל מה שהעמותה הזאת עושה לדעתי. שדרגו את התרבות הטבעונית פה וזה מדהים ואני שתמעצה. אין את השלב הזה באמצע של הפחד, של איך להזזן מפיקים את זה, אין התעסקות בקטנות, זה הכל גדול. זה חלום שמתגשם לראות את העולם הזה הולך ונהיה באמת ויגן פרנדלי. הסצנה הטבעונית הייתה נראית אחרת לגמרי בלי ויגן פרנדלי, ואני מקווה שהעמותה הזאת תצא מחוץ לגבולות הארץ, זה הדבר הבא לדעתי שחשוב שיקרה.